היו הקדמונים, אומר החידה הקדוש בבקיע יוסף, מגיע חודש אלול, היו מצמצמים קצת בעבודה, מצמצמים בכל מיני עסקים שלהם, כדי לנצל את הזמן לעבוד את השם, לקדושה, להתקדש. ולמה כל זה? אומר אדוננו האדמו"ר הזקן, בספר הקדוש ליקוטי תורה, מודה לך. אומר דבר עצום מאוד, ימי אלול, העבודה, מטה למעלה. ראש השנה, כיפור, שנה רבה, העבודה ממעלה למטה. פירוש. מי שיבוא להדליק את הסיר, בערב ראש השנה. מי שיתחיל את הנקודה של ההתעוררות שלו לתשובה, בראש השנה. זה טוב. תגיד, זה לא טוב, זה גם טוב. אבל קשה מאוד שהסיר הזה ירפך. עד שהוא יגיע באמת לרתיחה של תשובה שלמה למדרגה באמת של טהרה, יעברו הימים הנוראים. יש כלל. ימים האלו אסור לשחק. כל מה שיקרה עם האדם כל השנה תלוי בימים הנוראים. מי שיודע הסוד הזה, בימים האלו זה הכל. כולו כולו להט קודש יש קודש בעבודת השם. להבדיל למה דבר דומה? יהיו תלמידה בעל שם טוב, אומרים, כמו אדם הולך ליריד. יום פחות מצוי על מושג הזה. הרבה אנשים קונים בטלפון הכל. אבל פעם, היה מצוי, שעושים שבוע בשנה, זה שוק גדול מאוד. באים איזה 10, 15, 20, 30 אלף סוחרים, מתקבצים בשוק אחד ענק. כמויות סיטונאות. בכל כדור הארץ מתרכזים בשוק הגדול הזה, בכל סוגי הסוחרים, קילומטרים של סחורות, בזיל הזול, אבל כמויות ענק. זה היה שבוע של עבודת פרך, שבוע שאתה יכול לספור את הדקות של שינה כל השבוע, כמו פרפר, רצים, מקצה לקצה, עבודה קשה מאוד, ואתה עובר אותו בשבוע הזה, מרביץ 30-40 מיליון שקל רווח. אחר כך אתה יושב כל השנה, רגל על רגל, בהרבה הרבה שלווה. יש לך 2-3 מיליון שקל לכל חודש. היו עובדים מאוד קשה בשבוע הזה, אבל אחר כך, שנה שלמה על מי מנוחות נעלני. הולכים לבית מדרש, מהבוקר עד הלילה רק עוסקים בתורה. ככה היו מתנהלים, הרבה אנשים. אחד בא כבר ליריד, עם כל המאמץ שכרוך, עם כל הנסיעה, והפלגה, וסחורה, והתארגנות. ומתחיל לרוס ממסעדה למסעדה. הטעם של הצלי הזה עם הטעם של הבקר הזה. במשך שבוע לא יפסיק ללעוס. עלה עוד 12 קילו רק בשבוע הזה. התפאר בפני אחד, אה, כמה אכלתי השבוע. הוא אומר לא לו משוגע. הוא אומר לך שכל, השבוע לא היית אוכל, היית עובד. אחר כך כל השנה תוכל לאכול. זה העבודה שלי עם הנוראים.